מסעדות יש פה. זה הכל... אנחנו הולכים לבנות דברים לחג. היא הכל מסריטה, ויקי. היא מתעדת בתמונות ומסריטה. היא תראה את זה בנפל. עכשיו היא כותבת, זה סיר של נאווה דגים. זה סיר חמין ומסריטה. זה אוטו של ויקי. הנה, את רואה כאן זה גיטה? סופרמרקט. הכל זה, הכל עד הסוף. אנחנו צריך פה, יאללה. יאללה, נלך. אל תבוא, ויקי, באמת, סתם. רק תגידי לזה כאילו אתה אומר. ini cair saja cair macamnya kecil akacim oh ya tadi masa video אז עושה וידאו? כן אתה אף פעם לא פה, נכון וידאו? לא אף פעם. זה ויליג'. bilik nanti kalau di supermarket apa big supermarket נכון? פה ביג סופרמרקט. dia פה זה גרעינים. ביג גרעינים. big garanin यहाँ चाहिँ यिनीहरूको चाड आउँदैछ चाडको लागि भिडभाड फातो लेखेर लेबात मलाई जोडेर जाँदिको रहेछ है म चाहिँ बस्नेको छोरीसँग हिँड्दैछु यहाँहरूमा कति यहाँ चाहिँ ठुलो ठुलो सुपर रहेछ यहाँ चाहिँ ड्राई फ्रुट किन्न आएको हामी चाहिँ ड्राई फ्रुट सबै ड्राई फ्रुटहरू चॉकलेट ड्राई फ्रूट ये जो क्यों लो रोचा क्यों זה חלבי? זה חלבי? הכל זה לוקל. זה בערבה או חלבי? בקערה על שולחן. ומה עושים אחר? אחר כך זה. זה לחג, לא? זה יפה רק בשולחן. אני רוצה בשולחן יפה. כן, לפני שנה אני הייתם עשיתם, אמא היה. יאללה, בוא. ידוע לכם אם יש בעוגיות עוגיות עם רום? 7, 6. מביא אותי ישר כאן, אם הוא רוצה. נראה, אלוהים גדול. אולי יש עבודה טובה מחר, או יש מצב רוח. הוא מביא אותי. אין לי אוויר. למה אתה מצפצף? היא נוסעת. שהיא עמדה. מרבונה. יאללה. שלום. של הפסח. פסח שמח. של הפסח. עובדים חודש, סוף הימים סוף פסח. כן, חודש. שאחות
לוקוס אין בו ביצים. אין בלוקוס אין ביצים. אתה יודע כמה הוא מוכר קילו ביצים? יאללה, חברה שלך לקנות. תגיד, 100 שקל. מי מוכר? עמוס. עושה לה קילו ב100 שקל. של קרפיון. לא יודעת, כן, של קרפיון. היא מבינה בזה, היא אומרת, זה הכי טוב של קרפיון. היא רצתה להגיד לך שהיא קונה דגים של ביצים. לא. נראה לך למה היא צריכה להגיד לי, יטבע. יטבע. באמת את יטבע? אז למה היא אמרה לך? אני אמרתי, שמעתי שהכי טעים מצות עם ביצים של דג. אמרה לי, ברור, מה את לא יודעת? אמרתי, לא אוהבת אותם בכלל, לא אוכלת. אמרה לי, נראה לך, אין בית מרוקאי שלא קונה ביצים. יש כאלה כמו ויקטור אלבז. הוא לא אוכל דג בחג, אבל אוכל ביצים. ויקטור אמר, הוא קנה 140. אמרת, אתה משקר, קנת ב100, למה אתה תיתן 140? מה אתה, יש לך קרניים? או רשום לך מיליונר. אם היה קנת ב100, אז כולם קונים ב100. אני לא ידעתי שחייב לקנות כאילו זה, עם אני הצד חצי זה. קילו. למה? מי אוכל את זה? תביא, אתה רוצה להביא בבוקר, תביא מחבט. אני גם ככה צריכה מושטים. מה זה? ביצים של דג. מה זה? ביצים של דג. אני לא יודעת, אני אף פעם לא זה אוכלת. טעים, זה בריא. טעים. איכס. מה זה איכס? אני בחיים לא קונה על זה. טעים, בריא אומרים בה. בריא? כן. זה בפסח הם אוכלים, רק בפסח. באמת? מרוקאים, כן. אנחנו לא אוכלים ביצים של דג. טריפולי לא אוכלים. זה מרוקאים אומרים ביצים של דג עם מצות ביחד. זה טעים. אני חשבתי הלוקוס מביא ביצים. איך פעם מצאתי בתוך קופסת לוקוס? אולי פעם יצא איזה נקבה שיש לי. זהו זה. בדרך כלל אין להם. למה? בדרך כלל אולי הוא גונב אותם. יכול להיות שהוא גונב אותם. ומוכר ב100. פעם שמביא לי מנתניה דגים. יכול להיות שהוא גונב אותם. ומצאתי בקופסאות ביצים. יכול להיות שהוא גונב כן. את הביצים האלה של הלוקוס. זה מה שאמרתי ליעל. אמרתי, הבן זונה לוקח ממני ומוכר. יכול להיות. ומוכר לך ב100, איזה חכם. טוב חושב מיקי מנצח, מיקי חושב שהוא מקרקס אותו, הוא מקרקס. אני לא מקרקס, כי זה המקצוע שלו, אני יכול לקרקס אותו במקצוע שלו. אני לא יכול לקרקס אותו במקצוע. אז איך הוא הסכים לך ב130? כולם מכרו 170. אז הקרקסת אותו, לקח לך את הביצים. יכול להיות, יכול להיות. מחר ליעל את הביצים. יכול להיות. חכם. יכול להיות. שאל אותו מחר. תגיד, ובחיים לא... אבל אותו יום שהבאתי מהים את הדג, פתחנו, לא היה ביצים. אז אולי היה זכר? אולי רק לנקבה יש, או הפוך. או הפוך. גנב. אני מקווה שהוא לא גונב במשקל. אין לו, המשקל זה בעיה שלו, לא בעיה שלו. כולם גונבים משקל. את לא רואה שמה איפה? כולם גנבים, כל היהודים גנבים. למה כל העולם מפחד מיהודים? כן. כולם בעולם מפחדים מהיהודים. למה יהודים? ממזר. כולם יודעים יהודים ממזר. כן. יש הרבה שכל יהודים. ערבים אין שכל. יש הרבה אנשים אבל אין שכל. יהודים קצת אנשים. בכלל אסירים כולם. בכלל כולם אסירים. איפה? יהודים. לא, איזה עשירים? אסירים. כל הישראלי. אמריקה זה עשירים. אמריקה זה מקום גדול. זה הרבה כסף, זה אמריקה. אמריקה נותנת ישראל כסף. כן? בטח. אם לא אמריקה, היא בעבור ישראל. מטה בום בום, וזה הכל אמריקה נותנת, ישראל. נכון. מטוסים, פצצות, הכל זה אמריקה, עוזרת ישראל. נכון. איפה ישראל יש כסף? מה פתאום? אבל ישראלי חיילים... שכל, הרבה שכל. כן, חיילים בשכל יש הרבה. כן, שכל, לא כסף. נכון. כסף זה אמריקה. חכמים. כן. אמריקה כסף, צרפת, אנגליה יש הרבה כסף. נכון.
איטליה יש הרבה כסף, ישראל אין כסף, אמריקה נותנת הרבה כסף, ישראל. אמריקה הרבה עוזר. עוזר הרבה ישראל, הרבה. נראה לי אין לי פנסים, אני שנראה לי אחד שרוף. שים לב לזה, זה לא משחק. מה זה של לילה, יצבע? גם לילה, גם בוקר. נהיגה, זה לא לילה, לא בוקר, נהיגה, משקפי ראייה. כן, אבל במיוחד של לילה. לא, אין לילה, ראייה תגיד, מרחוק. יש קריאה ויש ראייה. הוא יעשה לך בדיקת עיניים, ייתן לך ראייה וייתן לך קריאה. חול המועד, לא, יש לך הרבה עבודה, תיזהר. חול המועד, תיזהר, לאן אתה נוסע? לקיר, יצבע. מה יש לך? אני לא רואה אז די, קודם כל די, גם לקבל מכה זה קבל לא כואבת. די, תצבע, בא לנסוע בעמוד. סע על 20. על 20. אתה יכול מחר בבוקר ללכת לעשות בדיקת עיניים ולחזור. פתחו באור עקיבא. איפה? בוויליג'. אבל... בביג. זה לא ארכדי, אחד אחר. כן, אבל שם אין להם... על פירין אין להם בדיקת עיניים. מה זה? הייתי שם, אין להם בדיקת עיניים. אז איך הם מוכרים משקפיים? לא יודע. אז לך לפרדס חנה. כן. תעשה בבוקר, אחרי יומיים תבוא תיקח אותם. באופניים? איפה? האיש הזה שעבר עכשיו, איזה יופי. מה? תעלת אופניים נראה לי, איזה יופי. תראה חיים ברדה מה עשה, מתחם, נעל אותו כולו. זונה ואף אחד לא מדבר איתו. शॉपिंग गरेर ल्याएको हामीले यो वाटर कतिवटा 4-5 यहाँ चाहिँ ड्राई फ्रुटहरू केहरू छ मासुहरू माछाहरू छ म त थाके माछा माछा थाके म त Sa video is dia fail.
sama Isli ba YouTube. Israel ani wani mulita kol ken Isli YouTube. Sama YouTube harga ni ra ni IT je makom je. Io filmo השבת הראשונה בלי המולדת שלו, בלי נקרא כיסא הנקשת, אתה יודע, אף אחד לא יישב בכיסא שלו, זה החג בלעדיו, זה בלתי אפשרי, איך אפשר לסמוך בכלל, איך אפשר לנהל בכלל, איך אפשר כאילו כלום לא ככה, לא, אבל לא, כשמשפחה, הוא לא מדובר בתנ"ך, הרמב"ן, מדברים פה על מי אורתי ברחוב, נכון? חצי שעה בערך. אנחנו מדברים פה על מצב מתגלגל של חורבן, מצב מתגלגל של אסונות יומיומיים, של החילול. זהו?